קהל קדוש, האמת, ככה לנו ככה כמה דקות של כיף לפני תחילת השידור, אז באמת התחלתי להגיד שמוצא שבת, לא האחרון, לפניו, הייתי ברמת גן, בשיעור מיוחד, שיעור באמת מיוחד ממש, באמת כנס מיוחד כזה של באמת השתבח שמו לעד, ושם הבאתי להם חידה מהבן איש חי. והבן איש חי מביא חידה כזו, אומר ככה הבן איש חי, אדם יוצא לשוק עם שק, קונה מוצר בשוק, שם בשק, מגיע עם השק והמוצר הביתה, פותח את דלת הבית, נכנס, פותח את הדלת של החדר, נכנס, בדלת של החדר שם את השק עם המוצר, נועל את הדלת של החדר, נועל את הדלת של הבית, חוזר אחרי 8 שעות. אומר הבן איש חי, ולא היה אף אדם שנכנס הביתה בזמן הזה. אומר, כשחוזר הביתה ופותח את דלת הבית, נכנס את החדר, פותח את דלת החדר, מוצא את השק, המוצר שהיה שם נעלם. מה זה המוצר הזה? שתבח שמולד, אתה עלית עליי, אתה. אומר הבן איש חי, זה היה קוביית קרח. כן? כאילו לא ידעת. אלא באת עליי פה. אני מאמין לך. סליחה, מגיע לך כפיים, מגיע לו כפיים. מגיע לו. אומר הבן איש חי, קנה מוצר. חזר איתו מהשוק, שם אותו בחדר, סגר, נעלם, לא היה שם איש, היה זה קרח. מה, למה? אומר דע לך, אין דבר כזה סתם משהו נעלם. אם נעלם מישהו לקח. אבל קרח, הוא נמס. ושהוא נמס, הוא הולך לקרקע, קרקע בולעת אותו, אז הוא נעלם. מפה, במוסר על החידה, אומר הבן איש חי, אדם שיש לו לב קר, נעלם מן העולם. אדם שיש לו לב קר, לא נשאר ממנו כלום, הוא נעלם. לא צריך שמישהו ייקח אותו, נעלם. הלב הקר, אדם קריר, נשאר בסוף לבד.